Come da poca picchita va bene, se tu la parla miezza americano, papà l'americano. Papà l'americano. איך הגעתי לווגאס? חברים המליצו לי, התקשרתי לחברה ורציתי תמיד לעבוד בחול והגעתי לשם. כמו כולם פתחתי אינטרנט, ראיתי איזה מודעה, באו לעבוד בלאס וגאס, מוצר שעושים איתו הרבה מאוד כסף, הייתי סקפטית אבל נסעתי בכל זאת, ואמיתי ככה הגעתי לעבוד בווגאס, במזל, רק במזל. חיפשתי סתם באינטרנט איזה מקום מיוחד שלא יהיה אותו דבר. השמלות משי האלה זה הדבר הכי טוב שיש לעבוד בו. קל למכור אותן, הן יפות בטירוף, פשוט כיף. אוקיי, אז הרווחתי בווגאס בערך $3,500 לשבועיים, שזה סכום לא מציאותי בכלל, אבל כל אחת יכולה לעשות את זה, וזו העבודה הכי כיפית בעולם. וואי, כמה כסף הרווחתי בווגאס. הצלחתי לקנות רכב בארץ, לממן לימודים וגם לחסוך בנוסף. אני לא מתביישת להגיד ושכולם יקנו, אבל הגעתי $10,000 בחודש. הרווחתי כמו מנכ"ל חברת סטארט-אפ בארץ. הגעתי לווגאס, היה לי הדרכה של 3 ימים, מאמנת אישית, לימדה אותי איך ללבוש את החצאיות במיליון דרכים, מה להגיד, מה לא להגיד, איך למכור, איך כן למכור. למדתי הכל בצורה הכי מקצועית שיש. בהתחלה למדתי את הספיד של העגלה, אחרי זה היה כמה ימים של התלמדות, אחר כך מישהי עזרה לי עם כל הצורות ללבוש, ואז הרמתי הלאה. משהו במהלך כשבוע, הייתה איתי מדריכה, הדריכה אותי, ומשם המשכתי לעבוד לבד. בנות, אל דאגה, אין צורך לדעת אנגלית טוב, עצם השהות שם, אתה צורך לפתח את השפה ממש טוב. What? Say it again? What? עד עכשיו לא יודעת אנגלית, והכל זורם, ולא צריך לעשות כלום, והכל בסדר. לא צריך ללמוד אנגלית מ-ABC, הכל בסדר. חצאיות משי זה המוצר הכי נמכר בעולם. תבינו, אני נמצאת במקום הכי זה נקרא הפרימיום. הפרימיום זה האוטלט של כל המותגים הכי טובים בווגאס. ריפליי, ורסאצ'ה, מה שאתם לא רוצים, וקונים ממני במקום $20 בריפליי, קונים ממני $150 סמלת משי. אני מכרתי חצאיות, המוצר הכי אדיר בווגאס, אין צורך לעצור לקוחות, הן פשוט זורמות אלינו. $100 חצאית, מוכר, ולא תקנה אחת, תקנה לה, תקנה לבת שלה, תקנה לדודה שלה, לסבתא שלה, לאחותה, לכל המשפחה. בום! עסקה של $1,000 בלי להניד עפעף. מדהים. התנאים בווגאס מצוינים, יש לכל אחת רכב משלה, דירה משלה, כל מה שהיא צריכה, אינטרנט, מקלחת, מטבח, להכין מה שהיא אוהבת. התנאים בווגאס מעולים, לא הייתי שם סתם 11 חודשים, אחלה חברה. עובדים עד 8 שעות ביום, עובדים, נהנים, הכל ביחד. קודם כל קומפלקס מאובטח, עם שומר, אז אם אמא ואבא דואגים, אין צורך, הכל שמור ובטוח. העבודה מאוד מענה, יש רכב, ג'קוזי, בריכה, הכל מה שאתם רוצים במקום אחד. איך החיים בווגאס? וואו, הרבה גיבוש, הרבה חברה, עושים על האש, מסיבות, הכל מהכל. נהניתי מכל רגע, ממליצה בחום. כל מה שאתם רואים בסרטים, אמיתי לחלוטין. וגאס מטורפת, מסיבות מדהימות, 5,000 איש, בריכה ענקית, חיים משוגעים, אנשים יפים, מדהים, מדהים. כל היום אנחנו מדברים על וגאס, זה משהו שלא יישכח לעולם. What happened in Vegas stays in Vegas. ברור, ממליצה בחום, תקופה נפלאה, ממליצה לכולם פשוט. אם כבר לעבוד אז רק בווגאס, שלא יהיה טעויות. כל העגלות, בכל המדינות, בכל הארצות, כל הבולשיט שמוכרים לכם, עזבו, רק וגאס, כל מקום אחר זה בזבוז של זמן.